שלום, שמי מוקי הראל, מעצב תעשייתי, והפרויקט שלנו הוא בנושא קפה שחור אוטומטי. בזמן שאני אכין את הקפה, אני אסביר במה מדובר. על מנת לעשות קפה שחור במתקן שלנו, אני אכין פה 4 כוסות. מוסיפים סוכר, אני אוסיף 2 כפיות. מים. זאת לא תוכנית בישול. ונותן לחיצה על הכפתור. הרי זה נדלק, המכשיר מזהה את כמות המים שיש בפנים, ומתחיל לחמם את המים בהתאם לכמות המים שיש. לכל כמות מים יש ריטואל שונה, ופה מדובר באלגוריתם חכם שיודע לזהות את כמות המים ולבשל את הקפה בהתאם. הצורך נבע מאותו קפה שהומצא לפני 500 שנה בטורקיה, שם הומצא הקפה השחור שנחשף לעולם המערבי, והעולם המערבי ניסה לחקות את הקפה השחור באמצעות מכשירים שונים שהומצאו. הומצא המקינטה, הומצא האספרסו, הומצא הקפה פילטר וכולי, וכל סוגי הקפה שנשתים בעולם הערבי למעשה נשתים באמצעות מכשירים שונים, מכשירים יהודיים לעשיית קפה. הקפה שנעשה באמצעות המכשירים האלה הוא לא הקפה השחור, הוא סוגי קפה אחרים, דומים, ואני אישית שותה קפה שחור, ולא רק אני אלא כל המזרח התיכון ומזרח אירופה, כל מדינות ערב, וחשבתי נכון לעשות מכשיר שיודע לעשות את הקפה השחור באופן אוטומטי לחלוטין. המכשיר הזה בעצם עוצר על אותם קווים של המכשירים האותנטיים, הוא קיבל את הקווים העכשוויים, והוא מתאים בעצם לעשיית קפה לכל מי שרוצה אותו בבית או במקום העבודה. המכשיר יהיה במחיר שווה לכל נפש, ונדע לעשות את הקפה הזה, באמצעותו, את הקפה הכי טוב שיש. הוא בעצם מאפשר לכל אחד להיות מקצועי באמצעות הקפה, משום שכל מה שיהיה לאדם לעשות זה לבחור את התערובת הנכונה, את סוג הקפה הנכון, את רמת הכלייה, ואז ליצור לעצמו את התערובת שהוא מעוניין בה. ולכן בעצם כל אחד יכול לעשות לעצמו את הקפה הכי טוב שהוא יכול, וכמו שאני רואה את זה, זה בעצם לעולם המערבי זה סוג קפה חדש. משום שהעולם המערבי לא מכיר את הקפה הזה. הוא מכיר את כל סוגי הקפה שאנחנו מכירים, אבל לא את זה. וזה ייתן לעולם המערבי איזשהו אשנב לקפה שהוא יכול היה לשתות אך ורק בקסבה, בטורקיה. קפה שהוא קפה אוריינטלי, אותנטי וכולי. אני אומר חסל, small glass hot water. אנחנו נדע לעשות את הקפה כמו שאנחנו אוהבים, נוכל לשתות אותו יום-יום באותה רמה שאנחנו אוהבים לשתות אותו, ולא להתכופף לאילוצים שבעצם מחייבים אותנו להכניס אבקה לתוך מים חמים, להרבב ולשתות את מה שיש עם גרגירים צפים. פה במכשיר הזה לא יהיו גרגירים צפים. הקפה, מאחר והוא מתחמם אבל לא נרתח, הקצף עולה, המים גורמים לו לשקוע, ואז אנחנו מקבלים את הקפה הכי טוב שיש. האורות קבעו, הקפה מוכן. אנחנו עושים תרבוב קטן, סתם בשביל הכיף. ניקח כוס. אפשר לראות את רמת הקיימק שיש בקפה, ואפשר כבר לשתות אותו ללא גרגירים כלשהם, וזה הקפה הכי טוב שיש. תודה.